טוב לראות אתכם בשנה השלישית או הרביעית שאנחנו מופיעים כאן בוועידה. ברשותכם, לפני שנצלול לתוך הנושא, שתי מילים. הנושא של חלוקת דיבידנד כפויה חשוב לכם מאוד, כי הוא מתחבר בהחלט למה ששמענו קודם. ראשית, תזכרו, כפי שאמרו כאן, בערך 20,000 עסקים נסגרים מדי שנה. אני בתפקידי יושב ראש ועדת המיסים של להב, פעלנו וניסינו להשפיע על כך שרשות המיסים תתייחס בצורה מקלה לעסקים שנולדים מדי שנה, ולמשל תאחד להם את דוחות המס שמגישים. הדבר נמצא כרגע בדיונים עם רשות המיסים. דבר נוסף שחשוב מאוד לכם במסגרת ניהול הסיכונים, כפי ששמענו כאן, אנחנו מסתכלים, או כפי שעדי ציינה, אנחנו מסתכלים על צד הלקוחות, אבל רבותיי, יש לכם שותף, שותף שכל שנתיים עושה תיקון במסגרת תנאי המשחק איתכם, משנה את כללי המשחק. השותף הזה הוא אחד ולא אחר מאשר רשות המיסים. רבותיי, בארבע, חמש שנים האחרונות חייבינו חקיקת מס ענפה ששינתה את כללי המשחק. אז תגידו לי, מה הקשר לזה לסיכונים בכלל? רבותיי, הסיכון המשמעותי שאתם מחזיקים היום ביד הוא איך השותף שלכם, קרי מס הכנסה, התייחס לפעולות שאתם עושים. ובואו ניגש לדוגמה הקלאסית. עד היום מי מכם בעל חברה לא הלך לרואה חשבון, והרואה חשבון אמר לו, אדוני, בוא תקים חברה מעל החברה הפעילה, תחלק דיווידנד, תצבור את הכסף בחברת ההחזקות, כי אם בטעות יהיה לך קשיים בחברה הפעילה שלך, תוכל להזרים הלוואת בעלים. בוא תנתק בין הכסף שמשמש אותך למעגל הפעילות השוטף, לבין המצב שבו אתה שומר לך קרית ביטחון מחוץ לפעילות העסקית. רבותיי, מהפך. 1977, זוכרים, היה מהפך, גם במיסים מהפך. רבותיי, סעיף 77 לפקודת מס הכנסה, סעיף ישן, עתיק, קיים. יש לי פה שכחה משקפיים, זה לא מתאים לי, אז אחר כך אנחנו נעשה מחירה פומבית על המשקפיים. סעיף 77 העתיק והקיים היה סעיף שבמסגרתו רשות המיסים יכלה לחלק רווחים או לכפות, אבל לא עשו בו שימוש. תכף נראה גם למה. בואו ניקח דוגמה. דוגמה שאנחנו נתקלנו ויש לנו הרבה מאוד לקוחות עם מבנה החזקות כזה. שני אחים, יש להם חברה פעילה, חברה שיש לה לקוחות, יש לה מלאי, רכוש קבוע, משרדים, וברוך השם גם רווחים. סך הכל החברה הזאת מוחזקת על ידי שני בתי אב, שני אחים, כל אח מבין האחים, הקים לו חברת החזקות. ולמה? כי אם היו מחלקים את הדיבידנדים לכיס לכל אחד מהאחים, היה כל אחד מהאחים חב במס של 25 או 30, או עם מס יסף 33%. ואז הם הלכו לרואי חשבון, וזה אמר להם, בואו תקימו שתי חברות החזקה, העברת המניות קלה ללא אירוע מס. התוצאה הייתה שכל חברת החזקות למעשה משמשת את התא המשפחתי כאחד, חברה לפעילות המשפחתית, ושתיים, מהווה קרית ביטחון ליום פקודה, חס וחלילה אם יקרה משהו בחברה הפעילה. מה קרה? אח אחד החליט להשקיע בפיקדון, בנדלן בחול, אתם רואים, יש לו חברה בגרנזי, יש לו דירה בלונדון, והדירה בלונדון משמשת את הבן שגם לומד באוקספורד. אגב, זו דוגמה מציאותית. והחברה השנייה של אח אחר מתמקד בתחום אחר. החברה הזאת מתמקדת בנדלן מניב, חברות הייטק, ויש לה גם פקדונות וגם הלוואה מבנק. עכשיו עולה השאלה, עד היום רשות המיסים ראתה את מבנה הבעלות הזה ואמרה, טוב הוא. אבל רבותיי, מראשון לראשון 2017, מהפך, המבנה הזה התעקף על ידי רשות המיסים. רשות המיסים באה ואומרת, אדוני, אני לא מוכנה שיהיו חברות שיש להם עודפים, שלא יהיה רווחים, שלא יחלקו אותם כדיבידנד. המשמעות היא קרדינלית. אנחנו אמרנו, רגע, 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 אתם פוגעים בשוק ההון. חלק גדול מההשקעות נמצאות, פה אנחנו רואים פקדונות, אבל תיקי ניירות ערך. אם הלקוח, אם הנישום יצטרך לחלק דיבידנד, אוטומטית נקטין את הפעילות בשוק ההון. פשוט
פחות אגרות חוב, פחות סחירות בבורסה, פחות אפשרות לגייס הון, קבלנים. כמה מכם שמעו על תמ"א 38? כמה מכם יודעים שיש מימון משלים בתמ"א 38? קבלן בינוני, לא גדול, רוצה להיכנס לפרויקט של תמ"א 38, הבנקים לא ייתנו לו מימון של 100%, ולקבלן קטן, בינוני, אין מספיק הון עצמי להרים פרויקט של תמ"א 38. הוא צריך חברה כזאת של החזקות, שתיתן לו הלוואת ביניים, או תיתן לו גישור כספי. היום לא המצב. מה אומרת הרשות? רשות המיסים באה ואומרת, רבותיי, אני רוצה לחייב אותך לחלק את הדיבידנדים שלא חילקת עד היום. שתבינו, זה אומר לקחת מהעודפים של החברות 33%, פחות כסף תוכלו לשמש בו כבטוחה לפעילות שלכם, פחות כסף תוכלו להשקיע אותו, פחות כסף תוכלו לפעול איתו. אבל אל תדאגו, תכף תראו שיש לנו גם כמה פתרונות לזה. אז מה אומר הסעיף? אני לא רוצה ללמד אתכם, אני לא אעבור שקף שקף, כי בשביל זה יש לכם את רואי החשבון. אני רוצה לגרות בכם את ההבנה ואת הידיעה שתצאו מכאן עם התחושה שהעולם השתנה. אין אותו דבר, אין אפשרות לצבור יותר רווחים בחברות החזקה ולא לחלק אותם. נגמר, המשחק השתנה. אז מה אומר החוק? החוק החדש קובע, תזכרו זה קל, זה 3 פעמים חמסה. החוק אומר ככה, אם תוך 5 שנים לא חילקת 50% מהרווח ויש לך יותר מ5 מיליון שקלים עודפים בחברה, אני, כיד השומה, אבוא אליך כשותף שלך ואגיד לך, תחלק לי דיווידנד ואני אקח ממך 33%. למה? כי רשות המיסים בקביעה קצת אכזרית מתערבת בניהול הסיכונים שלכם שדיברנו פה ואומרת, זה שאתה רוצה כרית ביטחון זה מעניין, אבל אותי פחות. אני צריך כסף לאוצר, אני צריך כסף לתקציב המדינה. וזאת דרך אוטומטית כמעט לקבל הכנסות, להגדיל את הכנסות המדינה. כשישבנו בדיונים בוועדת הכספים, אמרנו, רבותיי, זה לא יכול להיות. תנו לאנשים אפשרות להיערך לזה, להתכונן לזה. תכף תראו מה הייתה התוצאה. אז מה אמרנו? אמרנו כלל ראשון שיש רווחים שנצברו. דרך אגב, רווחים זה כמובן כל הדיבידנדים שקיבלנו מחברת הפעילה למטה, בניכוי המיסים ששילמנו, אם שילמנו. דרך אגב, את המצגת אפשר יהיה אחר כך לבקש מהעמדה שלנו, ותוכלו לקבל אותה במייל אליכם, לא תהיה בעיה. בכל מקרה, יש לכם כאן את התנאים, אמרנו, 3 הכללים של החמסה, ויש לנו סייף הרבור, יש לנו מה שנקרא כרית נוספת, שהמחוקק הסכים לראות מהי כרית הביטחון. הוא אמר, כרית הביטחון היא 5 מיליון שקלים, רק מעליה אני אחייב אותך לחלק דיבידנד, והכרית השנייה אומרת, ובלבד שזה לא יפחת מ3 מיליון שקלים החלוקה. יש הרבה מאוד שאלות, מה קורה אם הייתי חברה רווחית וחברת ההחזקות הזרימה לחברה הפעילה כסף כדי לבסס אותה? מה קרה אם הפסדתי בתחום ההייטק, אם לא הצלחתי בדרכי? יש סוגיות לא פשוטות, תראו אותן בתוך המצגת. הסעיף, כמו שאתם רואים, היום בתחולה מינואר 2017. זה לא עתידי בעוד 2 או 3. מה עושים? בואו נרוץ קדימה, ובואו ניקח את הדוגמה הזאת, אבל לפני זה בואו נראה. יש למעשה 3 פתרונות לסוגיה. אנחנו באנו, יש לנו מקרה של לקוח, יש לו ברוך השם 200 מיליון שקל בחברת ההחזקות. בא הלקוח ואמר לנו, איך נערכים? אמרנו, תשמע, יש חלוקת דיבידנד מוטב על פי הוראת שעה. יש אפשרות לחלק דיבידנד מוטב במקום ב33%, ב25%, כולל מס היסף. זאת אומרת שהמס האפקטיבי הנחסך הוא 8%. מי שמחשב 8% מתוך 25%, זה תשואה של בערך 32%. תאמינו לי, תשואה יפה. ואת הרשות המיסים מעודדת
ורוצה שתהיה חלוקה של דיבידנד ב-25% מס. אפשר לעשות את זה עד 30 לספטמבר. אבל גם פה, אל תרוצו בעמוק. אל תרוצו לחלק דיבידנד ב-25%. כי כשישבנו עם אותו לקוח של 200 מיליון שקל, אמרנו, אדוני, חכה רגע. אתם זוכרים את השלוש פעמים חמסה? אמרנו שאת הרווח, עוד 10 שעות? בסדר. אמרנו שאת הרווח אפשר לחלק עד 50% ממנו. זאת אומרת, אם יש לי רווח של 200 מיליון, כמה אני צריך לחלק? רק 100. אל תרוץ לחלק את כל ה-200. מספיק שתחלק 100. חוץ מזה, בוא תבדוק מה חילקת. אולי זה רווחים משנים אחרי 2012, שהחמש שנים עוד לא עברו, אז אין לך מה לרוץ עכשיו לחלק. חס וחלילה, אולי הפסדים? בוא תשאיר לך קרית קצת יותר גדולה. אז אותו לקוח אמר, אתם יודעים מה? לא מעניין אותי. אני מאמין בכלל שכשנותנים לך תיקח ואת ההמשך אתם יודעים. אמר, אני מחלק 150 מיליון ותודה רבה. אז זה דוגמה אחת של לקוח שנערך לקראת ההתערבות האגרסיבית, האקטיבית, בתוך החברות שלכם. שיכפו עליכם חלק את הדיבידנד. לקוח אחר שבאנו אליו, הוא קצת יותר צנוע, יש לו 40 מיליון בחברת ההחזקות, והוא אמר, אני? מס? בחיים אני לא נותן להם. גם אם יזחלו, לא משלם להם את ה-25. למה אני יודע, במדינה הזאת יהיה מבצע, אתה תראה, יהיה גם 12%. אמרתי לו, היה 12%, לא יהיה, לא, יהיה גם 8. טוב, דידנו 8, 12, 14, 13, לא מחלק. רוצה פתרון בלי לחלק. אמרנו לו, יש פתרון, לא אלמן ישראל, ברוך השם. שמו עלינו שרי מיסים לענותם, ואנחנו נרבה ונפרוץ. את הפתרון הזה נראה לכם תכף. והפתרון האמצעי שאתם רואים, הקמת נאמנות, זה קצת יותר מתוחכם, קצת יותר יפה, פתרון משפטי, אבל הוא תומן בחובו, תפיסה מעניינת בכלל של כל... לא, הנאמנות היא לא דחיית מס, בכלל. הנאמנות פונה יתרון משמעותי של העברת הנכסים לדור הבא. זאת אפשרות שראוי לבחון אותה, אבל זה לא הפורום, כי היא הרבה יותר מעמיקה. בכל מקרה, כדי לגרות לכם את העניין, מי שיש לו חברת החזקות, שיש בה הון, ובמסגרת הזאת שכבר אומרים לו, אדוני תחלק, אומר, רגע, לפני שאני מחלק, בוא נראה, איך זה משפיע על כל הסביבה המשפחתית שלי, על הילדים שלי, על הצוואות שלי, על הנכדים שלי, מה אני עושה נכון. רבותיי, נאמנות היא פתרון כדי שתעשו את זה נכון, אבל אני לא ארחיב על זה. אני רוצה לדבר איתכם על הפתרון העליון. הלכתי מלמטה למעלה כדי שיהיה לכם קצת יותר מעניין. מה אומר הפתרון הזה? הפתרון הזה, דרך אגב, הצגתי את זה בכנס לשכת רואי חשבון באילת, ישב על הבמה לידי, חברי הטוב, אופרי שלב, שהוא היום מנהל המחלקה המקצועית במס הכנסה, ואמר, ומה עם סעיף 78? אתם זוכרים איזה תוצאה בהיסטוריה יש 77 ו-78? ב-1977, מכבי תל אביב לקחה את האליפות, פעם ראשונה בתוצאה 77-78. אז יש לכם עוד פעם 77. איזה סימנים אלוהים נתן לנו? תזכרו, סעיף 77, סעיף 78, והנה הפתרון. זה מתגבר על שם... מה זה? אמרתי מכבי תל אביב, זה מה שקורה? סעיף 78 וסעיף 77 ביחד נותנים את הפתרון הזה. מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים לאותה חברה, אדוני תקשיב, לאותה חברת החזקות, תקימו חברה, האבא וכל אחד מהילדים, תקימו חברה מעל חברת ההחזקות. תחלקו לחברה הזאת את החלקים, אתם לא צריכים לחלק את ה-40 מיליון, כי כמה אמרנו צריך לחלק? רק, יופי, בראבו, תאמין לי, הייתי בדיכאון קודם. לפחות תצטרך, צריכים לחלק 20. עכשיו, אם אני צריך לחלק 20, כי אז אני משאיר 20 בחברה א', בלי בעיה, כשחילקתי את ה-20 למעלה, קודם כל אני עושה את זה ב-2017, ואז יוכלו לבוא אליי רק ב-2023. נו, שנחיה עד אז, ברוך השם. חוץ מזה, בהזדמנות הזאת אני כבר יכול לעשות פעולה
שאת ה-20 האלה, אני נגיד, אם יש לי במקרה גם שני ילדים, או שלושה ילדים, אני מקים עם כל ילד חברה, ואז חברת ההחזקות מוחזקת על ידי שלוש חברות חדשות, ובכל חברה חדשה אני, ראיתי, תודה, ובכל חברה חדשה אני צובר 6 מיליון שקלים, רק 1 מיליון מעבר לתקרה המותרת. רוצה לומר לכם שפתרון כזה בנינו אותו בחור עם 40 מיליון שהיה לו, ויש לו משפחה, ברוך השם, 5 ילדים, כולם בגירים, אז את ה-20 מיליון חילקנו לחברות החזקה שלו והילדים, וכל ילד קיבל חברה שבתוכה יש כמה? 20 לחלק ל-5 מהר? 4. והפלא ופלא, 4 זה פחות מ-5, ו-5 זה גבול הביטחון, לא בא גואל לציון. רוצה לומר, אפשר להתמודד גם עם חקיקה אגרסיבית שתיכנס לכיס של כל אחד ואחד מכם. אבל אני חייב להגיד גם דבר בשבחה של רשות המיסים. רשות המיסים הבינה שהתערבות חירוגית כשותף אקטיבי, עד היום מס הכנסה היה שותף פסיבי, נתן לכם לנהל את העסק. עכשיו אני אומר לכם, הוא יהיה שותף אקטיבי. ההתערבות האקטיבית של מס הכנסה כפופה לשימוע או לדיון בפני ועדה, שבה ישנם 3 נציגי ציבור ושני נציגים מהרשות, והוועדה הזאת אמורה לבדוק האם באמת ההון הנמצא באותן חברות, בחברה הפעילה או בחברת ההחזקות, באמת נדרש. אז בואו ניקח את הדוגמה שלנו. נגיד, ורשות המיסים רוצה לחלק. אני כמעט בטוח שאת החברה הפעילה, כשהיא תגיע לדיון בוועדה, יגידו, אדוני, אנחנו, למרות שיש לה 50 מיליון עודפים, אנחנו לא קופים את החלוקה. כי זאת חברה פעילה, היא צריכה הון, היא צריכה שיהיה לה אקוויטי עובד. בצד השני, לגבי שתי חברות ההחזקה. חברת ההחזקה א', ברור לכם שהיא בסיכון גבוה מאוד, שגם בוועדה יאמרו לה, תחלקי. חברה ב', מאחר ויש לה השקעה בהייטק, מאחר ויש לה נדלן מניב, יש לה אשראי בנקאי שהיא קיבלה, שאין ספק שההון העצמי מהווה בטוחה על האשראי הבנקאי, כי אחרת היא לא הייתה מקבלת אותו, סביר להניח שגם היא תוכל להתמודד עם הצורך או עם הדרישה בחלוקה הכפויה. רוצה לומר, רבותיי, יש התערבות, אבל בשלב הזה היא כנראה תהיה מצומצמת. דרך אגב, בפקידי השומה החל מינואר, עוברים על כל חברות ההחזקה, בודקים אותם, ואני מודיע לכם שאחרי 30 לספטמבר, שיגמר המבצע של חלוקת דיבידנד ב-25%, ככל שיש סכומים משמעותיים באותם חברות החזקה, יפנו אליכם. ואז כל ניהול הסיכונים, איפה אני שם את הכסף, איזה בנק, איזה תשואות, כל העולם ישתנה. ודבר אחרון, לא לחינם ציינתי את הדירה בלונדון, התערבות קטנה נוספת, אם יש לי חברה שיש לה דירה לגישתי בארץ, לגישת רשות המיסים גם בחול, ובדירה הזאת גר קרוב משפחה, רואים את הדירה כאילו היא חולקה לי כדיבידנד. רגע, רגע, אמרתי, הלו, יש לי. יש לי חברה, יש בדירה, הדירה הייתה מוזכרת 8 שנים לצד ג', עכשיו הבת שלי שעזבה את הבית, באבונותיי, גרה בה. אז עכשיו זה דיבידנד, אמרו לי, לא, תוציא את הבת שלך מהדירה. אמרתי, רגע, מה, אני יוצא את הבת שלי מהדירה, אני אצא גם אני מהבית, אני אגור במלונה. דרך אגב, מלונה מותר שיהיה בחברה, זה עוד לא נחשב כדיבידנד. אנחנו בעמדה שדירה בחול לא נחשבת דירה לעניין החוק של מגורים באמצעות לקרוב משפחה בדירות בישראל ומשמשת ונחשבת כדיבידנד. לכן מי שיש לו השקעות בחול שבני המשפחה גרים בדירות באותן חברות בהחלט יכול להגיע לעמדה או לקבל חוות דעת שדירה כזאת לא נחשבת או לא אמורה לחשב כדיבידנד. תודה רבה לכם, הייתם קהל נפלא, המשך וידע מענה.